אין שום ייאוש בעולם כלל, אמר הרבי נחמן מברסלב. אבל בשכונת התקווה המצב קרוב מאוד לייאוש. כשיש בעל הבית כזה, הוא מקבע אותנו, מקבע, אין לנו שמחה. היה לנו פעם שמחת חיים, היינו שמחים. תראה, אנשים פה כולם עצובים, תראה. כשהשכונה רואים כל יום את הכותרות על הרצון של ברק אברמוב לעזוב את הקבוצה לטובת ביתר ירושלים, ומודאגים מאוד מהעתיד לבוא. פעם היה מגיע שבת, היית רואה מפה כל שכונת התקווה, כל יגל יבוא, 2,000 צופים, 5,000 צופים, חגיגה היה. קרונים כרטיסים שבוע לפני, איפה היום, 50, 100 לא באים. אנחנו בין הפטיש לסדן. עתידנו לוט בערפל, אתה לא יודע מה יהיה מחר. יכול להיות שאברהם הוא יישאר, יכול להיות שלא יישאר, אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר. שחקנים שרוצים להגיע גם לא יודעים מי בעל הבית שלהם. אנחנו לוט בערפל. כך נראה רחוב האצל ב-2019, ושבני יהודה לקחה את גביע המדינה, טירוף של שכונה שלמה. ולמעשה, זו הפעם האחרונה שסמכו כאן. מאז, המועדון בצלילה חופשית, אברמוב מכר את השחקנים המובילים, קבוצה נשרה לליגה הלאומית, החלה מחאת אוהדים כלפי הבעלים, ומכאן היה ברור שפרק אברמוב בדרך לסיום. אברמוב הוא איש עסקים, מה אתה שהוציא את התחתונים שלו? אתה מה אתה עושה בחיים? עובד? עובד? אתה רוצה מזכורת בסוף החודש? הוא גם רוצה מזכורת בסוף החודש. ואין. שחרר, לא טוב לך איתנו. לא טוב לנו איתך. בא לך, לך, שיצליח בביתר, שיביא להם אליפויות, שיתן להם לגביע אירופה לאליפות. זה לא מעניין אותנו. את האמת, כמעט חוץ מקומץ, לא עניינו אף אחד. לא מעניינים אף אחד. גם אלו השרופים שהיו באים פעם למשחקים קריטיים, הפסיקו לבוא. זאת אומרת שקרה משהו בבני יהודה. קרה דבר שהרחקנו את הקהל מהקבוצה, זה שזה לא שחקנו טוב, וזה שאנחנו בכל מיני דברים שאסור שיקרו לקבוצה שכונתית, ולצערי אני מקווה שזה לא יקרה, אולי זו הקבוצה האחרונה שנשארה בטופ מהשכונות. יעקב הסייג שיחק 10 שנים בבני יהודה, ועוד 23 שנים שימש כמאמן שוערים וכעוזר מאמן. הקיץ, גם הסמל הגדול הזה, מצא את עצמו בחוץ. השנה הוא בכלל לא רצה להשקיע, הוא רצה לעשות תקציב מינימום, ורצו להוריד ממש ממש את השכר לכולם. מן הסתם, אני לא מוכן לחזור ל-20 שנה אחורה מה שאני הרווחתי. אז פשוט, נקרא לזה, הראו לי את הדרך החוצה, אתה מקבל שוק, יש לך כמה ימים של משברון, ושאתה צריך להרים את עצמך, כי לא יעזור כלום. כשאתה עוזב מקום כל כך הרבה שנים, אתה עובר בית, זה קשה. אז לעבור מועדון שאתה רגיל אליו, האוטו נוסע לבד למועדון. חזי מגן שהיה הבעלים של בני יהודה במשך 8 עונות, ראה את ההתנהלות בימים האחרונים ואת הדיווחים על שחקנים שחייבים להם כסף, וחש דאגה גדולה למועדון. אני באמת לא יודע מה הרצונו של אברמוב, אני מכבד אותו, אני גם מבין את הקושי שהוא חווה עם מועדים של בני יהודה, אבל אם ברצונו לעזוב, אי אפשר להשאיר אדמה חרוכה. אני לא אומר שהוא עושה את זה, אני רק אומר ש... צריך לסיים, אם הוא רוצה לסיים באופן מכובד, וזכותו לעשות מה שהוא רוצה. כמעט לכל אחד מוותיקי שכונת התקווה יש קשר כלשהו לקבוצה. ולכולם נשאר רק להיאחז בזיכרונות. את האמת? אין כמו בני יהודה של פעם. אז היו משחקים מהלב, מהנפש, מהנשמה. היום זה הכל ביזנס. אני הייתי ילד הולך אחר השערים, מביא את הכדורים. היו צועקים סולמי, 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 נגמר סולמי. הגעת סולמי, כשהייתי פה ילד בגיל 10, היה עובר מפה, עם עסקי תנאי, לא נתתה. עם השטרות, והולך פה לבנק הפועלים. זה ככה הוא מנהל את בני יהודה. אח שלי הגדול היה מנהל בני יהודה, מנהל הקבוצה דוד טסה. כן, כן, אבל היום, נעפנים. ב6:00 בערב, בני יהודה מודל 2022, הייתה למשחק אימון מול מכבי יפו. למאמן אורי גוטמן יש סגל צעיר ואלמוני, שאם לא יבוא בעל בית חדש ויזרים כסף למועדון, של הדעת אם יצליח לשרוד בליגה הלאומית. אין, אני אומר לך, זה בדרך להיות משהו, כל המאמן לא עוזב, זה בדרך להיות משהו, כל תל אביב, כמו עמידר, כמו הפועל יהוד. יש את הקבוצות האלה, במחקו, אותו דבר.